יום ל"ג בעומר, 33 ימים עוברים אחרי שהיינו באבלות על 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. ביום למד' הספרדים בעיקר יכולים גם להתגלח וגם להסתפר, אבל עדיין ביום ל"ג בעומר נפטרו תלמידי רבי עקיבא. אבל אנחנו מקדימים וכבר בליל ל"ג בעומר נכנסים לתוך שמחה. בגלל של"ג בעומר זה היה היום שרזי התורה וסודות התורה נתגלו על ידי התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי. רשב"י האיר את העולם עם התורה שהוא גילה בתורת הזוהר. כתוב שהשמש לא זרחה עד שהוא לא סיים לכתוב את הזוהר ועד שהוא נקבר. רשב"י היה תנא שלא בכל יום אנחנו מצליחים להבין את עומק הגדלות שהייתה לרשב"י. יותר מזה, הזוהר מספר שרשב"י באחד הפעמים נכנס לעיר לוד. סיפרו לו שיש מגפה, דבר בעיר, וכולם מתים. עבר רשב"י והוא רואה כמויות של גופות אנשים מתים. אמר רב שמעון בר יוחאי, איך יכול להיות שאני בעיר הזאת ולא הפסיקה המגפה, לא הפסיקו אנשים למות? יצאה בת קול ואמרה, נפסק המגפה, אין יותר אנשים שמתים. רבי שמעון בר יוחאי אמר על עצמו, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. יש לו כוח לגזור גזרות כנגד גזרות קשות שהיו ולבטל את הכל. רשב"י כתוב בספרים הקדושים ביום ל"ג בעומר עומד בשמיים ומבטל את כל הגזרות הקשות שאמורים להיות על עם ישראל. רבי שמעון בר יוחאי לא לחינם דווקא אנחנו מדליקים מדורה ונר והור. למה? כי בגלל שנר מצווה ותורה אור, התורה היא אש, ואנחנו רוצים לבטאות את זה על ידי מדורה, על ידי האש. אש הייתה באותו יום שרשב"י גילה את סודות התורה. רבי שמעון בר יוחאי בעצם לימד אותנו שבלי תורה העולם לא יכול להתקיים. ולכן חז"ל אומרים בגמרא שכדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. שבעזרת השם נזכה שתורתו תאיר לנו, היא מאירת עינינו, הוא ימליץ טוב בעדנו, אדוננו בר יוחאי.